כן, אם כבר חיברתם את הידיים שלכם ביחד, אז זה הזמן לעשות. שלום, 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 שלום. איזה יופי, איזה יופי. גם די בזמן, נכון? אביה. כן. לא, הנה, ידעתי. זה נושא שאסור לפתוח. זמן ומזגן. שלא נדבר גם על המזגנים פה. שלום לכולם, ערב טוב, ברוכים הבאים למבט על חלל. אתם מכירים את התנועה הזאת, נכון? שמרימים את המבט למעלה. אני חושב שמאז שחר ההיסטוריה האנושית אנחנו מרימים את המבט למעלה. רואים אינסוף כוכבים ומנסים להבין מה הפשר, מה המשמעות מאחורי היופי האינסופי הזה, מה הסוד הגדול שמנצנץ שמה בשמיים. ובעיקר אולי מה מערכת היחסים בינינו כאן על האדמה לבין מה שקורה שם למעלה. אז לאורך רוב ההיסטוריה אנחנו בעיקר תהינו, אבל באמצע המאה הקודמת הצלחנו להגיע לשם סוף סוף, ומאז אנחנו די רגולר בכל הסיפור הזה. אתם מכירים את כל הלוויינים שעזרו לנו להגיע לכאן, ואת כל המערכות יחסים המיוחדות שיש לנו עם מה שנמצא שם למעלה. אבל כל זה אתם כבר יודעים, וכל זה גם קשור לפן המדעי. ואילו אנחנו כאן לא בערב מדעי בכלל, לא בערב טכנולוגי בכלל. אנחנו בערב אומנותי יצירתי. אנחנו רוצים להפנות זרקור אל תחום היצירה ואל תחום האומנות. תראו, חלל, המונח חלל, הוא מונח מאוד מאוד משמעותי בשדה התרבותי יצירתי. יש בו, החלל זה הסטודיו שהאומנים עובדים בהם. החלל זה גם חללי התצוגה שהאומנים מציגים בהם, המוזיאונים או הגלריות. החלל, אם תרצו, זה מערכת היחסים בקומפוזיציה, בציור, בין האובייקטים שנמצאים על הציור, או במופע מחול, בין מערכות היחסים, בין החלל של הגופים השונים שיש. אבל מעבר לזה, יש לי כאן במוניטור מלא מוזיקה, אבל מעבר לזה, מה שיש בחלל בעיקר, זו תפיסת עולם. זה state of mind. זה מוכנות, בניגוד למדע, לא לדעת, לא להיות בהירים, לא להבין. לשהות בתוך המרחב האינסופי של כלום, ולהאמין, באמת באמת להאמין, שיווצר יש מאין. שמשהו יתגלה. וזה מה שאנחנו נעשה כאן הערב. אנחנו נגלה 6 יוצרים שונים, מ6 דיסציפלינות שונות, מ6 תחומי יצירה שונים, יעלו כאן על הבמה אחד אחרי השני ויתנו את הפרשנות הבימתית שלהם למושג חלל. הבריף היה ממש ממש פשוט. קחו את המושג חלל, קחו את זה לדיסציפלינה האומנותית שלכם ותראו מה יצא. וזה מה שיקרה כאן. מה שמשותף לכולם זה שכל התגובות הן יחסית קצרות, וכולן מתייחסות בצורה כזו או אחרת למונח חלל. זה אומר שעוד בערך 1.25 שעה אנחנו נהיה כבר בצד השני של הירח. ומה נדרש מכם? לא לרצות לדעת. שום דבר שיהיה ודאי וברור. להישען אחורה, קחת נשימה עמוקה ולתת לקסם הזה כאן להתחולל. אבל שנייה לפני שזה מתחולל, קשה לדבר על דברים שם למעלה, מבלי לדבר על מה שקורה כאן, על האדמה. 481 ימים נוראים. אז נכון שבשלושה שבועות האחרונים אולי נשמנו טיפה יותר, ואולי משהו מתחיל לנצנץ באופק, ונכון שהלוואי, הלוואי, הלוואי, מחר יהיה היום המשמעותי שאנחנו מדברים עליו וששום דבר לא יתקלקל פה, אבל בעת שאנחנו מדברים על הלמעלה, אנחנו מאוד ברורים בקריאה החד משמעית שלנו, ששום דבר לא ייגמר עד שכולם יחזרו הביתה, ורק כשכולם יחזרו נוכל להתחיל את תהליך השיקום. גם שהמבט למעלה אנחנו תמיד זוכרים את זה כאן. זהו.